צחי מעמק שווה, תודה רבה, ולכל הצוותים של עיר עמים, עמק שווה, ושלום עכשיו על כל העבודה הרבה סביב הערב הזה. אז אנחנו נעביר את אני רוצה להעביר את הדיבור לשני האורחים החשובים שיש לנו הערב. אני רוצה להציג אותם ולהעביר להם את המיקרופון. אז נמצא איתנו פרופסור משה הלברטל, שמלמד, אני חושבת שמיותר להציג אותו, ובכל זאת הוא מלמד פילוסופיה ומחשבת ישראל באוניברסיטה העברית. ותשוחח איתו חווה שוורץ, עוד מעט דוקטור חווה שוורץ, היא הגישה עכשיו את הדוקטורט שלה שעוסק בתרבות חזותית ונופים של מקומות קדושים, נושא שמעסיק אותה עוד מימי התואר השני שלה, שעשה באגן העיר העתיקה ובהר הבית, והיא כתבה גם לא מעט על הנושא הזה, היא מורה דרך ומורה לאומנות, ואני מעבירה אלייך חווה. כן, נכון, יש אנשים מאחורה שם. אוקיי, תודה יהודית וערב טוב. יהודית התחילה מהמקום הזה שאנחנו נמצאים בו, ואני חושבת שהמקום הזה, חוץ מזה שהוא נחמד, הוא גם רווי בסימבוליקה. אנחנו נמצאים כאן בין מזרח העיר למערב העיר, עם נוף שצופה להר הבית ולעיר העתיקה. אז זה תזכורת מתמדת למורכבות הדברים שאנחנו הולכים לשוחח עליהם הערב. אנחנו גם קרובים לא רק מבחינת מקום, גם בזמן, למה שמעורר את השיחה הזאת, קרובים מאוד לתשעה באב, שיחול במוצאי שבת. והסמיכות הזאת בזמן אל המקום, היא סמיכות שהיא בעצם די חריגה בפרספקטיבה היסטורית. אם נחשוב אחורה ונדמיין את האופן שבו ציינו יהודים את תשעה באב, לאורך דורות, הסמיכות הזאת, הקרבה, הנגישות והכוח על המקום הקדוש הם דברים חריגים למדי. עבור מרבית היהודים, ברוב התקופות בהיסטוריה, הר הבית היה מציאות מאוד רחוקה בזמן, וגם כשהר הבית היה קרוב, הוא היה מקום אסור. אם בגלל איסורים חיצוניים של השלטונות השונים במהלך הדורות, ואם מכיוון שהיה גם איסור פנימי, הלכתי, עלייה להר הבית. אפילו תחת שלטון ירדני, אנחנו יכולים לחשוב על הסמיכות הזו, כשבעצם הר הבית והעיר העתיקה נמצאים מעבר לגבול. המציאות שאנחנו מדברים עליה הערב, היא מציאות שהולכת ומשתנה במהירות שיא. גם ביחס ל-67, כי גם אחרי 67, התעינות הפוליטית של הר הבית, הסטטוס קוו שהשאיר בעצם את הר הבית תחת ניהול הוואקף עם מעטפת של משטרת ישראל, הפכו עבור רוב הציבור הישראלי את הר הבית למקום שהוא מחוץ לתחום, כשמה שהוא אדר על ידי הציבור ועל ידי מדינת ישראל והמוסדות השונים זה הכותל. מה שאנחנו רואים בשנים האחרונות זה שינוי דרמטי, כשבעצם אנחנו עדים לרבנים שמתירים את העלייה להר הבית, לקבוצות הולכות וגדלות של פעילים שעולים להר הבית ובעידודם עוד קבוצות וחוגים נרחבים בציבור הישראלי שרואים לנכון לעלות להר הבית, כשהסיפור שהם מספרים על הר הבית הוא סיפור שהולך ומשתנה לנגד עינינו והופך אותו לסיפור מרכזי מאוד בציבוריות הישראלית ובתוך הסכסוך, ואת ההשלכות של המרכזיות הזו אנחנו מרגישים כולנו. אז על כך אנחנו נרצה לשאול הערב. מה המשמעות של השיח ההולך וגדל של המקדש, של בית המקדש, של חשיבות הר הבית בתוך הציבוריות הישראלית? מה המשמעות של התהליכים שמתרחשים היום בהר הבית, במצב שיש לנו את הסמיכות אל הקודש, אבל יש לנו גם הרבה מאוד כוח. ועל כך אנחנו נרצה לשאול ולהבין את השאלות שנגזרות מכך, אבל גם לאן הדברים הולכים.
אז אנחנו נתחיל קודם כל עם ניעור של האבק מעל המושג הזה שהפך לסיסמה. מספר הטישרטים שנלבשו במצעד הדגלים האחרון עם המילה קדושה או קדוש הוא כמספר המשתתפים, ואנחנו נרצה רגע לשים את הסיסמתיות של המושג הזה בצד ולהתחיל עם השאלה הזאת, מהי קדושה ומהו מקום קדוש? טוב, תודה חווה באמת על על הניתוח והשאלה, וגם כמובן תודה לפילבט ולכל הארגונים שהיו קשורים לאירוע ועל ההזמנה, ולכם שבאתם לשמוע ולשוחח. העלית שאלה מאוד עמוקה, ואני רוצה להתייחס אליה בהקשר של המקום הקדוש ובהקשר של היחס המורכב בין קדושה לריבונות. עכשיו, כשמסתכלים בהלכה ובכלל במושג הקדושה, המשנה מגדירה מקום קדוש, מהי קדושת בתי כנסת, קדושת המקדש, אז המשנה אומרת שלא יעשהו קפנדריה. זאת אומרת, אי אפשר לקחת, מה זה קדושת בתי כנסת? הוא יכול לחצות את בית הכנסת כאילו הוא קיצור דרך. שלא יעשהו קפנדריה. ובעצם מה זה אומר? זה אומר שהמרחב הקדוש הוא לא אמצעי שלך. הוא לא בבעלותך. סליחה. הוא לא בבעלותך. המרחב הקדוש, להגיד שמשהו קדוש, זה להגיד שהוא לא בשליטתך. אגב, אני רוצה להגיד משהו על קדושת זמן. בהלכה, במסורת היהודית. אז זמנים קדושים נקראים מקראי קודש. דהיינו זמנים, גם הזמנים שעושים בהם קידוש, ויש להם דבר אחד משותף לכל מקראי הקודש, לשבתות וימים טובים, זה שהם אסורים במלאכה. ימים שלא אסורים במלאכה, חגים שלא אסור בהם לעשות מלאכה, כמו פורים וחנוכה, הם לא ימים קדושים, לא אומרים בהם קידוש. למה? כי מה זה קדושה? מה זה איסור מלאכה? איסור מלאכה בשבת זה אומר שהעולם הוא לא שלך. אתה לא יכול לעשות מניפולציה שלו, אתה לא יכול להשתמש בו. אתה צריך להניח אותו. ורעיון הקדושה בעומק שלו, זאת המשמעות. אגב, לפעמים כשאני הולך, נמצא במדינה ואני אומר לעצמי, מה קדוש אצלם? מה קדוש במקום הזה? אז יש לי קריטריון, אולי הוא ימצא חן בעיניכם. אני מסתכל על תוכניות הטלוויזיה, ואני אומר לעצמי, באיזה תוכנית הם לא ישימו פרסומת? באיזה תוכנית מהתוכניות שלהם, למרות שיהיו אחוזי צפייה גבוהים בתוכנית הזאת, באיזה תוכנית לא ישימו פרסומת? נגיד, בטלוויזיה הישראלית, טקס יום הזיכרון. אני חושב, אם יום אחד בחברה הישראלית, באמצע טקס הזיכרון נראה פרזנטור של בנק לאומי, או של איזה חברה אחרת, נגיד, וואו, לא ברור שיש משהו קדוש בחברה הזו. וכשמדברים על מקומות קדושים, אגב, לא רק במובן הרליגיוזי המיידי, זה אותו מקום שהוא לא אמצעי שלך, הוא לא מכשיר שלך, אתה לא ממכשר אותו. זה המושג של הקודש. זה ויתור על ריבונות, זה ויתור על שליטה. ולכן, עכשיו שאנחנו הולכים לעומק, להגיד אם זה קדוש לי, זה שלי, זה בעצם לחלל את מושג הקודש. זה המובן העמוק ביותר. זה אותו מקום, אנחנו עושים כל מיני אינסטרומנטליזציות לכל מיני דברים. אגב, גם בפוליטיקה, אני רוצה להגיד משהו על פוליטיקה בהקשר הזה. כשאתה אומר, כשאתה שואל, אתה מסתכל על מנהיגים, על פוליטיקאים, ואתה אומר, האם משהו קדוש להם? או שזה הכל משחק בשביל כוח? אז אתה אומר, יש כמה החלטות, כמה עניינים, שבהם
טובת הכלל תהיה לנגד אליהם. הם לא ימחשרו את זה, הם לא יוציאו חיילים למלחמה כדי לזכות בנקודות פוליטיות. ככה אנחנו מקווים. הם לא, וכולי וכולי. זאת אומרת, המרחב הקדוש הוא המרחב שבו הוא לא מכשיר שלך, ולכן חבר כנסת או שר או פוליטיקאי שנכנס למרחב הזה כדי להפגין בעלות או כדי לצבור איזושהי נקודה פוליטית, משהו במשחק שלו, הוא מחלל את הקודש, הוא מחלל את מושג הקודש, איך שאנחנו מביאים אותו בהלכה, באופן מאוד מאוד עמוק. ולכן פה הצימוד הזה, אני חושב אגב, אני לא רוצה לדבר בשם מסורת המוסלמית, שזו שאלה מה זה חרם ושאלות אחרות, אבל במסורת היהודית יש ניגוד מאוד עמוק בין קדושה לריבונות. והצימות שלו הוא אחד מהחילולים הכי עמוקים של הקודש. אז אני מקשיבה לדברים שאתה אומר, ואני תוך כדי זה מדמיינת את העיר העתיקה. וכל מי שמסתובב בעיר העתיקה בשנים האחרונות רואה בדיוק את התנועה ההפוכה לזו שאתה מתאר. לא רק העלייה של פוליטיקאים להר הבית בליווי משטרתי כבד, ולא רק הנוכחות המשטרתית, שהיא נוכחות כמובן של שליטה, אלא כל הסביבה שמקיפה את הר הבית הולכת ונעשית רוויה יותר בסממנים של שליטה וריבונות, שלמעשה יוצרים איזה קווים ישירים בין תפיסת הקודש לבין תפיסת השליטה. ואפשר לחשוב על הרבה דוגמאות. קודם כל, כמובן ברמה ההיסטורית, הסיסמה הזאת שהזכרת, אם זה קדוש זה שלי, אם אנחנו חושבים על השליטים המוסלמים והנוצרים בעיר, בוודאי שזאת הייתה הדינמיקה, אם זה קדוש זה שלי, ולכן אני אבנה שם, ואם אחרים בנו שם, אז או שאני ארוס, או שאני אהפוך את מה שנמצא שם, אסב אותו בעצם למסגרת הפוליטית והאמונית שלי. אבל כמובן גם ברמה העכשווית, הסממנים של השליטה, אני הזכרתי קודם את מצעד הדגלים, המרכזיות של הר הבית בסיסמאות שנקראות במצעד הדגלים, שהוא מצעד של עדנות, המילוי של חללי העיר העתיקה בעוד ועוד הדמיות של בית המקדש, שהולכים וממלאים את קו הרקיע של ירושלים ושל העיר העתיקה. הווקליות, אני לא יודעת כמה מכם חזו במחזה הזה, אבל היום מרכיב חובה בכל ביקור של בית ספר בעיר העתיקה, זה לשיר שירי קודש בצעקות. שני הדברים האלה, השליטה הווקלית על המרחב והשליטה החזותית של המרחב, אלה האופנים שבהם בעבר בעצם יצרו דומיננטיות והפכו את הקדושה לתביעה של בעלות, לביטוי של בעלות. ולכן אני שואלת את עצמי איך להבין ואיך לפצח את החיבור הזה בין שליטה לבין בעלות בתוך מציאות שבה הקווים האלה כבר סורצתו ורק הולכים ומתהדקים. אז זה באמת, אגב, תופעה נורא מעניינת, הרי מה זה קודש ומה זה קודש הקודשים? אגב, ככל שהמקום יותר קדוש, כך מגבלות הכניסה אליו הן יותר גדולות, נכון? לקודש הקודשים יכול להיכנס רק הכהן הגדול אחרי טקס שלם וכו' וכו'. עכשיו, איך אתה יכול לטעון לריבונות על מקום שאתה לא יכול להיכנס אליו? במובן העמוק של המילה, אני עכשיו מדבר, אני מדבר כאדם דתי קודם כל עם יהודים, עם איזה שכנועים, מנסה לקלוט את המצלול של הקדוש. אתה שם דגל על מקום שאתה לא יכול להיכנס אליו באופן עמוק. ואני חושב, ופה אנחנו צריכים לשאול משהו אחר שמתרחש,
וצריך לזכור שהפיתוי לאלילות תמיד נמצא במקום הקדוש. יש פה ניחוס של מרכיב הקדושה למאבק בעלותי ריבוני, וצריך לחשוב עליו, מה הניחוס הזה עושה? מה המכשור הזה עושה? מה זה עושה למושג הקדוש? מה זה עושה לסכסוך? ואני חושב שאחד הדברים, ופה נעשה שינוי גדול, הרי כשאומרים הר הבית בידינו, הר הבית בידינו, האמת שאנחנו בידיים של הר הבית, באופן עמוק, כשחושבים על זה. מה זה הר הבית בידינו? באותו שבוע, שבועיים אחרי מלחמת ששת הימים, הרב אונטרמן שהיה אז הרב הראשי, אוסר כניסה להר הבית, הרב עובדיה יוסף אוסר כניסה להר הבית. זרח ורפטיק, שהוא השר הדתות, שהוא המנהיג של הציונות הדתית. יש היום מפלגה שנקראת הציונות הדתית, והוא אומר, הוא אומר ברעיון, הוא מביע את השמחה והאושר שלו בפסיקה הזאת, שמונעת מאיתנו סכסוך עם האסלאם. כך חבר הפתיק מתאר, כשבני בניו, אני לא יודע, הוא, בעצם הם מכוונים לעליית מדרגה במסגור הסכסוך. כאילו משהו בפנטזיה האפוקליפטית עוד לא התממש לנו. ואני רוצה לשאול את השאלה הבאה, ופה גם זה מעניין, בתי המשפט מפעילים את מושג הזכויות, לאלה יש זכות לעלות, לאלה יש זכות, זה מראה כמה המושג הזה הוא קטן ומצומצם. כי הרי השאלה פה היא בעצם כל התנועה הזאת, מה שהיא עושה, היא מגדירה מחדש את הסכסוך. והיא הופכת אותו מסכסוך פוליטי בין שתי תנועות לאומיות, שהוא סכסוך אגב מורכב כשלעצמו, לסכסוך דתי, בין הסכסוך הפוליטי בין ישראלים לפלסטינאים, לסכסוך דתי, וכשאתה הופך את הסכסוך לסכסוך דתי, אתה עושה לו שני דברים, לצערנו. אחד, אתה יוצר לו היקפים שלא היו לו קודם. עכשיו זה מערב כל מוסלמי באשר הוא בסכסוך. זה מערב אנשים מאינדונזיה, מטורקיה, מערב גם אגב את הפלסטינאים אזרחי ישראל. כי זה נוגע לשאלה של הקודש. אז קודם כל, אתה יוצר היקף אדיר של סכסוך. דבר שני, וזה הדבר שבעיניי, אם את שואלת מה מניע את כל זה, באופן עמוק, וגם מה מרתיע בכל זה, אבל אני מדבר עכשיו על רתיעה אנושית, יהודית, ירושלמית. זה גם יוצר, מגדיר את הסכסוך כסכסוך מוחלט. כי אדמה אפשר לחלק, ומים אפשר לחלק, וכולי, את הקודש אי אפשר לחלק. זה מוחלט. זה מוחלט. אתה גם מגדיר אותו בהיקף אדיר, ואתה גם הופך את השטח הזה למקום המוחלט של הסכסוך, הקודש. וזה כזה רגע אלילי מבחינתי, זה כזה נורא, שהרי בשבילי, אנחנו יהודים ומוסלמים מתפללים, עומדים, מעידים עדות בפני אותו אל, באופן עמוק. בפני אותו אל. האל הנשגב, אגב, בקודש הקודשים, אחד הדברים המפתיעים במקדש בבית שני, זה שהיית נכנס עוד שכב ועוד שכב ועוד שכב לקודש הקודשים, ומה היה שם? כלום! זה דבר עצום, זה סקנדל. סקנדל. אתה עובר את כל הזה, כלום. וזה באמת
שיקוף מאוד כביר לנשגבות של האל, לעובדה שהוא מעבר, גם כמובן אצל המוסלמים, שזה דבר כל כך עמוק. עכשיו, האל הזה, הרעיון של הנשגב, זה לא, הייתי אומר ככה, במקום להפוך אמצעים לערכים מוחלטים, הפונקציה של הנשגב זה להפוך דברים מוחלטים לדברים יחסיים. כאילו אתה אומר, אחרי הכל צריך לזכור, אנחנו פה מעידים עדות בפני האל. ומה שהם עושים מהר הבית, זה בעצם מקדש מולך. הם אומרים, אנחנו נקריב דורות של צעירים, כי זה, על זה הסכסוך. על זה לא נוותר, על זה, זה הכל, זה שלנו. אנחנו נקריב דורות של צעירים, בשביל מה? כדי שזה יהיה בבעלותנו. עכשיו, באמת, יושב בשמיים, ישחק, יבכה, אני לא יודע מה אלוהים חושב בעניין הזה, אבל זו טרגדיה נוראה. גם בנוכח של העמידה בפני האל. כן, ראיתי, אני קראתי תשובה מאוד מעניינת, רבי ישראל משקלוב, היה אחד מתלמידי הגאון מווילנה שהגיע לצפת, והייתה שם קהילה יהודית והיה שם שוחט. והשוחט, הוא גם שחט בשביל התושבים המוסלמים, ושהם אוכלים חלל. ושחיטה יהודית היא בסדר בשביל מוסלמים, זה לא עובד ההפך. אבל מה, היה להם תנאי. זה מאוד מעניין, הם אמרו לו, אם אתה תשחט לנו, אתה צריך להגיד את הברכה. יש להם ברכה לפני השחיטה, שמברכת את אללה, והברכה צריכה להיות סמוכה לשחיטה. אלא מה? עכשיו יהודי פשוט ששומר הלכה, בא לרב, אומר לו, תשמע, יש לי פה בעיה. כי גם אנחנו יש לנו ברכה על השחיטה, אשר קידשנו אותה וציוונו על השחיטה, והיא גם צריכה להיות סמוכה לברכה, ועכשיו יש לי שתי בעיות. קודם כל, האם אני יכול להגיד את הברכה לאללה בערבית, ובית, האם זה לא הפסק? שאלה, זאת שאלה שאנשים לוקחים מאוד ברצינות עם מקפידים. וזה מעניין מאוד מה שהרב ישראל שקלוב אומר לו, הוא אומר לו, תשמע. הוא אומר לו, קודם כל, אין שום בעיה להגיד ברכה בערבית לאללה, זה אותו אללה, זה שבח לאותו אל. אנחנו עובדים את אותו אל, כך הרמב״ם אמר וכך כולם אמרו. ודבר שני, אני לא מחשיב את זה הפסק, כי זה המשך של הברכה. עכשיו, אני שואל את עצמי, באיזה אווירה דתית פוליטית אנחנו יוצרים פה, לעומת באמת עובדי השם האמיתיים, ברצינות, בשבילי הם גם מחללי המקום, והם גם מחללי מושג הקודש, וגם אין להם שום מושג מה זה עבודת השם, ומה זה האופציה היהודית-מוסלמית לעמוד במשותף בפני האל. עכשיו, זה לא אומר בסדר הזכות לבקר, הרי זה לא ביקור. זה מי פה האדון, מי פה השליט, איך זה בדיוק קשור ליחסים שבין אדם למקום, או למושג הקודש? זאת טרגדיה. זאת טרגדיה, את דיברת מאוד חזק על ירושלים, הרי מה זה ירושלים? ירושלים, הטרגדיה, אני חושב גם ההזדמנות, ונדבר על זה, לא רק הטרגדיה, ההזדמנות. ירושלים זה מפות חופפות של קדושה. בעצם זה עיר שיש בה מפות חופפות של קדושה. אחת על השני, אחת על השנייה. והיא הופכת את המקום הזה למאוד נפיץ. העובדה הזאת. ובמיוחד, אגב, אחד הדברים המדהימים,
מה שקורה, ודיברנו על זמנים, אחד הדברים המדהימים גם זה שזה הופך לנפיץ, כשפתאום יש חגים שמצטלבים, שפתאום יום ירושלים מצטלב עם רמדאן, וכל מיני, והדברים האלה, ואתה נוכח באיזה חדווה אינפנטילית, של איזה מין ליבידו של מלחמות דת, כאילו זה מה שחסר לנו פה במרחב הזה. זה מה שנקרא ההשלמה האחרונה של החזון, זה להתאמת שאנחנו, בני עקיבא ושלוחיה, יגרור אותנו או יביא אותנו להתאמתות עם כל המרחב האסלאמי בשם איזה מהלך מוחלט של קדושה. זה כל כך זר וצריך המענה לזה מבחינתי הוא מענה דתי, הוא קודם כל מענה דתי למציאות הזאת. וכשאנחנו מדברים על בסדר זכות לא לזה, אנחנו בעצם מדברים על תהליך, וצריך להבין את זה. ושאלת, ותיארת מאוד חזק את התהליך. מה זה התהליך הזה? התהליך הזה הוא בעצם מסגור מחדש של אופי הסכסוך. וכל אדם שיש לו גם אמפתיה, גם זהירות, גם מחשבה, צריך להירתע ממה שזה עושה לסכסוך וממה שזה עושה לדת. זה מה שאנחנו... אולי על זה אנחנו מתאבלים היום, בעצם, על, על מה שהולך ונגלה לפנינו בעיר הקודש. אתה מתאר כאן בעצם איזה פרדוקס. כן. כלומר, כשדווקא באותו רגע שנוצרת הסמיכות, אז בעצם הקודש הזה מחולל. כלומר, אם חושבים שוב בפרספקטיבה היסטורית, ואני חושבת שאנחנו חייבים לאמץ אותה, את הפרספקטיבה ההיסטורית, אז חוסר הגישה אל המקומות הקדושים, וכמובן העובדה שבית המקדש הוא חרב, אפשר איזושהי תרבות של, אני אצטטת מורתי ורבתי, פרופסור סדרה דקובן אזרחי, שדיברה על תרבות של תחליפים, על אסתטיקה של דיאספורית, של מרחק. זאת אומרת, אפשר בעצם לזכור את המקום, ואפשר לחיות בתוך התחליפים עבורו של, של הדבר הזה, כשאתה אף פעם לא בדבר האמיתי. יש את בית כנסת שהוא מקדש מעט, יש את הדימויים החזותיים שמחליפים את הדבר האמיתי, יש את מחוות הגוף בתפילה שמחווים אל המקום הקדוש, אבל אתה אף פעם לא דורש את הדבר עצמו. ובמידה מסוימת, גם אם חושבים בפרספקטיבה היסטורית מצומצמת יותר, בתוך הציונות, הרי הסיפור של המקדש הוא לא התחיל אחרי 67. אם אנחנו חושבים על המוסדות הציוניים, עוד לפני קום המדינה, הדימוי הזה של בית המקדש היה דימוי מכונן. אפשר לחשוב על, על ההקמה של בצלאל בתחילת המאה ה-20, שהמייסד בוריס שץ דיבר על זה כבית מקדש, שהוא משרת בו ככהן גדול. אפשר לדבר על האוניברסיטה העברית, שלפי דעתי אתה כתבת עליה, נכון? יאיר פז, שדיבר על, שהראה איך המייסדים של האוניברסיטה העברית דיברו על האוניברסיטה כתחליף לבית המקדש. וגם אחרי קום המדינה, מה סמל המדינה? סמל המדינה הוא המנורה. הכנסת, הר הרצל, הם רבועים בדימויים ובאלוזיות לבית המקדש. אבל כל הדימויים האלה הם בעצם מסמלים את בית המקדש כמקום, כמודל להשראה. והם מהווים סוג של תחליף. אני חושבת שמה שאנחנו רואים החל מ-67 זה ויתור על הרעיון של תחליף. וחזרה אלא מה שנתפס בתור הדבר האמיתי. אבל תודה, אבל אני רוצה לשאול על הדבר האמיתי.
מה, הדבר האמיתי זה כשאריק שרון עולה להר הבית ומצית, ואחרי זה יש הרוגים בהר, זה מה שנקרא הדבר האמיתי, או שבן גביר עולה לשם, או שכל מיני חברי כנסת לצורכי פריימריז מחללים את המקום, ואחרי זה יש שם שפיכות דמים, וללכת עם דגלים כמו הגרועים שבאומות, באמת, הגרועים שבאומות, במסע דגלים, להשפיל, זה מה שנקרא הדבר האמיתי. הבעיה פה זה לא שעכשיו כבר אין תחליף והתקרבנו לדבר האמיתי. הבעיה זה החילול של הדבר האמיתי. איזה באמת, איפה יראת שמיים, במובן הבסיסי. זה הדבר האמיתי, שאתה עולה לשם מוקף בחבורת שוטרים רציב, ואתה, כמובן, גם הפלסטינאים והמוסלמים יש להם, חלק מהם יש להם תרומה לעניין. אל-אקסה בסכנה וכו'. אלה שמים את הגפרור ואלה מביאים את הנפט. עכשיו אתה אומר לעצמך, זה הדבר האמיתי, כן? אגב, זה מעניין, מתפללים מוסלמים שמגיבים להפיכה של המרחב הזה למרחב פוליטי פלסטיני. חלק מהם מתרעם את אותה התרעמות. הם באו להתפלל. אז זה הדבר האמיתי. אגב, שרון, שהוא יהודי ירא שמיים גדול, מה בדיוק הקשר שלו למקום, חוץ מלהצית... זה הדבר האמיתי. אני גדלתי בין אנשים שומרי תורה ומצוות, ואף אחד מהם לא שמעתי מימיי, באמת חלק מהם גדולי עולם, לא שמעתי מעולם מין פנטזיה כזאת, שהעניין של הר הבית זה התגרות ושפיכות דמים. אני לא חושב שבאמת הבעיה זה שעכשיו התחליף נהיה הדבר האמיתי. אני חושב שזה עיוות של הדבר האמיתי. באיזשהו מובן אנחנו לאט לאט מתרגלים לסיטואציה הזאת, וזה לא מעורר, זה מפסיק לעורר בנו את הזעם המאוד בסיסי על מה שמתרחש. עכשיו אצל פוליטיקאים שאין להם מושג של קדוש בכלל, לא ברור אם יש להם או חלק מהם, זה הכל כדי לאגף את האחר מימין. זה קודש הקודשים, זה להראות לבנט שהוא לא מספיק גבר, מה שנקרא, מול ה... איזה מין דבר זה? אז אני אומר, האלימות הגלומה בכל הסיפור, ואני מסתכל על מצד הדגלים, שהוא אחד מהרגעים המבזים ביותר בשבילי כיהודי וכישראלי, שלטעמי הוא לא נגזרת ישירה של הציונות, הוא לא אמור להיות מבא של הציונות, הוא הצד האפל, הוא הייתי אומר, הבאת ביב השופכים של הלאומנות האירופאית ללב ליבה של ירושלים. זה הגרועים שבאומות, שמה שנקרא, שאנחנו עוברים שם, שהם ישפילו את העיניים. זה הדבר האמיתי, ואם אני אומר את זה, אני אומר עכשיו, אני מדבר בכאב, כי אני, אלה היורשים של ורפתיק. אגב, שרי הממשלה היחידים שהתנגדו לכיבוש ירושלים ב-67, סתם, אנקדוטה היסטורית, היו נציגי המפד"ל. ורפתיק ושפירה. מאז, וואו, אנחנו, היורשים שלהם זה סמוטריץ' ובן גביר. ואתה אומר, איזה רגישות ומרקם של אנושיות והבנה של דתיות ושל קודש השתפשו פה. ולכן אני אומר, הסיפור הוא, טוב, עכשיו זה הדבר האמיתי. זה הדבר האמיתי? זה באמת הדבר האמיתי? התקרבנו למקום, אז זה הדבר האמיתי. מישהו כך חשב על זה? מישהו כך הבין את זה? אגב, זה מעניין, אני הסתכלתי בסרט, סרט שזכה להרבה על החורבן, שכחתי את השם שלו. אגדת החורבן.
ואתה מסתכל ואתה אומר, אוקיי, מה האנליזה של החורבן? זה חלק באגדות חז"ל, שהייתה מלחמת אחים, שנאת חינם, נכון? כאילו אם הסקציה של יוחנן הייתה מתאחדת עם הסקציה של ההוא, הם היו מנצחים את הרומאים. זה כמו להגיד שבמרד גטו ורשה, אם הסקציה של ביתר והסקציה של השומר הצעיר לא היו רבים ביניהם והבונדיסטים, הם היו מנצחים את הנאצים. זה הרי הבעיה, כל הבעיה במה שקרה בחורבן הבית, זה הפנטזיה התיאולוגית המופרכת שאיזו פרובינציה קטנה יכולה לנצח את הרומאים בגלל שאלוהים יתערב בשבילה. זאת הבעיה, לא שהם, בסדר, גם הם רבו, אבל מה ש... הרי יש פה עוד דבר בסיפור הזה, בקצוות שלו, זה שהם יביאו את המאבק האחרון באפוקליפסה הזאת. בסוף הם יכריחו את אלוהים פה להופיע. יש גם כמה נוצרים פונדמנטליסטים שזה הפנטזיה שלהם. עכשיו, כאילו, נגיד ככה, המומנטום המשיחי נגמר, אז מה שנשאר עכשיו, אחרי שהמומנטום המשיחי נגמר, זה לעבור מהמשיחיות לאפוקליפסה. כן? ואם יש איזה זכר לחורבן, וזה מה שהחכמים למדו, זה שלא מנהלים שחיי אדם, שקדושת החיים, לא מאפשרת לנו סוג כזה של שימוש במרחב, להכריח כאילו את אלוהים למלחמה האחרונה הגדולה שתהיה פה בירושלים. אז את מתארת תיאור מאוד חזק של מעבר, אבל הוא לא מעבר אל הדבר האמיתי. הוא איזה פרוורסיה של, הייתי אומר, אלילות לאומית שמשתמשת, לאומנית, שמשתמשת בקודש כאחד מהאמצעים הפוטנטיים ביותר שלה, ובזה היא הורסת את העתיד הלאומי שלנו, והיא מחללת את המקום הקדוש. ככה אני רואה את זה. כשאני רואה את בן גביר ושלוחיו, או לא משנה עכשיו, את כל התנועה הזאת, ככה אני קורא אותה וככה אני מבין אותה. זה המובן הפשוט, זה שימוש אלילי בקודש לצרכים לאומנים שמסכן את עתיד המפעל הלאומי היהודי בארץ ישראל ומבזה ומחלל ומרוקן את הקודש. אתה תיארת את בעצם המון גורמים שחוברים כאן להרס הזה שאתה מתאר. כלומר, להשחתה ולחילול הקודש. אתה הזכרת את אריק שרון, שייצג איזושהי לאומנות מאוד חילונית, אבל הוא הרגיש שזה צורך גדול לעמוד שם על הר הבית בפרובוקציה הזו שהוא חולל שם. אתה הזכרת את המפלגה של הציונות הדתית וחבריה השונים. אתה הזכרת גם נוצרים פונדמנטליסטים, שגם בעצם נותנים כאן יד או רוח גבית, או לא רוח גבית, אלא גם הרבה מימון לאותן תנועות שמובילות את הכיוונים האלה. ואולי בעצם כל החבירה הזאת של כל ה... ארגונים השונים היא סוג של סימביוזה באמת בין תפיסות משיחיות, דתיות, אפוקליפטיות לבין תפיסות לאומניות. כלומר, נעשתה כאן איזושהי תערובת שאני חושבת שמה שאנחנו חייבים לחשוב עליו זה איך אפשר להתיר אותה. כי בפועל, אם אנחנו, שוב אני חוזרת ל
לזירה של העיר העתיקה, אם אנחנו מסתכלים איך מתנהלים שם הדברים, הגרסה שאתה מתאר, הנוכחות של היחס אל הקודש ואל הר הבית, זו הגרסה שנמכרת לכל מי שדורש לחוות את המרחב הזה. כל התיירים והתלמידים שמגיעים אל האתרים שבאמצעותם מכירים את ההיסטוריה של המקום הזה, בעצם נוהלים על ידי ארגונים שמחזיקים בתפיסה הזאת שאנחנו צריכים לחזור במרכאות אל הדבר האמיתי. ונראה שבשביל מי שרוצה להכיר את המרחב הזאת, זאת המסננת שדרכה הוא מכיר אותה. כלומר, זה לא רק אוסף של כמה אנשים שזו התפיסה שלהם, אלא זאת כבר מערכת שלמה שהדקה את המושגים האלה אל מושג הזהות היהודית. ואולי זאת עוד טרגדיה עצומה שאנחנו רואים אותה מתחוללת לנגד עינינו. והשאלה היא, האם אפשר לחשוב על איזשהו מהלך חלופי של הדברים? זאת אומרת, בהינתן זה שהתנועה הזאת כבר קיימת, שהשיח הזה כבר עיקר שורש, ובהינתן זה שאנחנו כן בסמיכות הזו אל הר הבית ואל העיר העתיקה, ושיש לנו את הכוח העצום שיש לנו על המקום הזה, איזה גרסה אחרת של קיום אפשר לתאר ולדמיין בתוך המציאות הזו? זאת שאלה נהדרת, ובאיזשהו מובן, הנה, כבר התכנסנו, אז זה גם משהו. אבל אני אומר את הדבר הבא. שני דברים צריכים להתרחש פה, שהם נראים בעיניים מהותיים. האחד, זה הצבה של חלופה דתית למה שמתרחש כאן. עכשיו, זה לא החלופה שאתה ממציא אותה, הרי יש לה שורשים מאוד עמוקים. אתה לא משפיל אדם בבית התפילה שלו, זה דבר מאוד בסיסי. הם מתפללים שם. אתה לא דוחק אדם ממקום התפילה שלו. אתה לא צריך לייצר איום על המרחב הזה, זה בסדר, יש לנו מספיק קונפליקטים. ואתה צריך לייצר תודעה אחרת של קדושה, של דתיות. אגב, סבתי זיכרונה לברכה, שבכל אופן הייתה יהודייה לא פחות קשרה משאריק שרון או מסמוטריץ', מעולם לא הלכה לכותל. והייתה אומרת לי, הקדוש ברוך הוא נמצא אצלי בבית, פה, על יד ארון הספרים וכו' וכו'. אגב, אני מאוד אוהב את הכותל. יש לי אהבה לרעיון שאלוהים שורה במקום חרב. אני רואה בזה אלטרנטיבה לוותיקן. אז אתה אומר, יש משהו, נראה לי משהו משך אותי במהלך הזה. בקיר חרב. עכשיו, צריך לעשות שני דברים. אחד זה להעמיד מחדש ברוח מסורת מאוד עמוקה את רעיון הקדושה, מה זה דתיות, מה זאת אלילות, להעמיד את זה באור אחר אלטרנטיבי. זה דבר ראשון. הדבר השני, בצד הלאומי, זה לשאול את עצמנו כיהודים כאן במרחב הזה, לאן אנחנו הולכים? מה המשמעות של המימוש של השאיפות הלאומיות שלנו אל מול השאיפות הלאומיות של האחר, ואל מול מכלול הרגישויות שלנו, שלהם ושלנו, ואיך היינו רוצים לחשוב על חיים משותפים? ולהבין, זה לפעמים, שוב אני חוזר לראייה המשפטית הצרה, אני קראתי פסקי דין, זה ראייה משפטית צרה, להבין שזה לא, הסיפור הזה הוא לא שאלת זכויות, זכויות ביקורים, זכויות זה, כמו שאמרתי, זה שאלה של מסגור מחדש של הסכסוך. ולשאול את החברה הישראלית ברגעים האלה, האם זה מה שאתם מעוניינים? האם לשם אנחנו מעוניינים ללכת?
או לאיזה עתיד אחר לגמרי. אגב, עתיד אחר של ירושלים. כולל גם שאלה מאוד מעניינת, מה בדיוק התקוות המשיחיות שלנו? משיחיות, בואו נדבר על משיחיות. בכל אופן, ציון במשפט תיפדה ושווה בצדקה. גם זה כתוב. ואתה חושב שאם תבנה שם, אם תדחק את האסלאם, ותבנה שם את בית המקדש, אז תבוא הגאולה, זה גאולה, כן? ואז חבר שלי, מאיר בוזגלו, אמר לי, כן, מיד הבית הזה יחרב. למה? כי יש 30,000 קטינים שעובדים בזנות בחברה הישראלית. כן? למה לרוב זרחכם, אמר השם, ידיכם דמים מלאו. עכשיו, שאלה נוספת בהקשר הזה, גם מה זה האוטופיה שלנו? מה זה החזון? כולל גם החזון של הר הבית. צריך גם, אגב, לשאול את התנועות האסלאמיות של ערביי ישראל, בין היתר, כי גם הם עושים פוליטיזציה של המרחב הזה. פוליטיזציה מאוד מסוכנת, הם מלהיטים לפי דרכם. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו, יהודים ומוסלמים כאחד במרחב הזה, איך נראה לנו חיים משותפים של תרבויות שמעידות עדות דתית בפני אותו האל הנשגב, איך נראה לנו המקום המשותף הזה? ולהציב אלטרנטיבה אמיתית לכל מה שמתחולל. אני כל פעם שרואה את יום ירושלים, אני שואל את עצמי, למה לא באים לשם עשרות אלפי ישראלים לעשות מצעד אחר לגמרי? לקיים הוויה אחרת, במקום להשתכשך בלא יודע מה, בחוף בתל אביב, סליחה, לא על תל אביבים, גם על הירושלמים אני אומר. למה אנחנו לא מציבים, והרי זה, אני אומר, אני לא חושב שמה שאני אומר הוא זר להרבה מהלך רוח מאוד עמוק בחברה הישראלית. אנחנו צריכים לייצר אלטרנטיבה לאיך נראית העיר הזאת. למה זה, מה זה מקדש? מה זה קודש? מה זה החזון המשיחי שלנו? אני קראתי רעיון עם אלוף במילואים אחד בארץ, אז לא משנה עכשיו את שמו, אז הוא אומר, מה שחסר לתנועה הציונית היום זה מתח משיחי, ולכן הר הבית. ואתה אומר לעצמך, ברור שהציונות השתמשה במוטיבים משיחיים, גם אחדות העבודה וכו'. אבל זה היה, לפחות אצלם, היה קשור בהקמה של חברה צודקת. מה המסר, איך אתה יכול לחשוב על רגע משיחי שהמשמעות שלו היא פשוט שפיכות דמים טוטלית? אז אנחנו צריכים לחשוב על לסדר באופן עמוק את ערכי היסוד שלנו, גם בכל מה שקשור למושג הקדושה ודת, גם קשור לתפיסה הלאומיות שלנו, גם אגב כולל לחזון המשיחי שלנו, של חיים. אני חושב המקום הזה הוא איזה מין מקדש מעט. אתה אומר, כן, הנה, אולי ככה. אגב, אחד הטרגדיות בסכסוך, אני חושב רגע אחד טרגי בסכסוך, דווקא מהצד הפלסטיני, כשנידון הסוגיית הר הבית בקמפ דיוויד, אז ערפאת אמר, היהודים, אין להם שם שום, הם המציאו, הם פיברקו, פייק ניוז. עכשיו אני שואל את עצמי, מה היה קורה אם הוא היה אומר, ברור שליהודים יש היסטוריה כאן. ולא רק זה, כשאנחנו נהיה ריבונים במקום, או יהיה לנו חלק ריבונות במקום, ניתן לזה ביטוי. סמלי, ממשי. הוא היה, אני חושב שהוא היה מנצח בחירות במדינת ישראל, כמו חוסיין בשעתו שבא לנחם אבלים.
איפה, אני מדבר על נדיבות משותפת שבאה ממקום עמוק של פיוס, שאליו אנחנו צריכים לחתור פה במקום הזה. המקום הזה, כמו שהוא מקום מאיים, הוא גם מקום עם הרבה סיכוי. כולל גם דברים שמתרחשים במרחב בכל מיני הקשרים. אגב, פה אני חייב להגיד, הרבנות הראשית, לא בדיוק תמיד המוסד שאני כל הזמן מזדהה עם כל דבר שהוא אומר, משחק תפקיד מאוד חשוב, מאוד אחראי, במסורת פסיקה של גדולי ישראל, שהבינו לעומק שזה לא קודש, שיהודים לא משחקים באש, שזה לא משיחיות, שבית המקדש השלישי, אגב, כך אומר ורב תיקוי, הקדוש ברוך הוא יבנה אותו. ולכן, לשאלה שלך, אני חושב, לא תהיה תשובה עם התחדשות עמוקה של ציבור ישראלי יהודי שיגיד לא, ויגיד כן אחר לגמרי להתרחשות פה. ובאמת, אני אומר משהו, המקום הזה, ממה שאני כבר ראיתי בו ומכיר אותו, ונעמי נמצאת פה, מודה לך על מה שאתם עושים פה, באמת, הוא סוג מסוים של הוויה כזאת. איפה נמצאת השיחה היהודית-מוסלמית המשותפת על שאלות הרות גורל לחברה האנושית בכללה? איפה ירושלים, לדעתי, היה צריך להיות המקום שבו כל השאלות של התחממות גלובלית, של העתיד של האנושות, נידונות פה. שאלות אמיתיות, לא של נערים עם ליבידו מטורף, עם דגלים, שבאים להשפיל אחרים. עכשיו, השאלה, איך אנחנו עושים את זה, איפה אנחנו עושים את זה, ומי המנהיג הישראלי שיהיה מוכן להגיד את זה באופן עמוק כלפי כל, שהוא לא יחשוב שאם הוא לא מפגין שם ריבונות סו קול, זה איזה רגע של חולשה כלפי הזהו. איך הוא מנסח תפיסה ועמדה אחרת לשאלות החשובות האלה שאת מעלה? אז תודה רבה. אני בעצם רוצה להתעכב על שני דברים שאמרת כאן. קודם כל, חזרת כמה פעמים על המושג טרגדיה. אז זה הזמן המתאים לדבר על טרגדיות, ואנחנו רואים כאן כל מיני סוגים של טרגדיות בתוך השיח הזה, בתוך תשעת הימים, שבין ראש חודש אב לתשעה באב. אבל דיברת על הטרגדיה של היעדר אלטרנטיבה. וקודם כל, אני רוצה לנצל את ההזדמנות הזו, להגיד תודה רבה למי שיצרו כאן את הפלטפורמה לשיח הזה, ולאפשרות לחשוב על אלטרנטיבה, גם לעיר עמים, נכון. ולשלום עכשיו, ולעמק שווה, שביום יום המאוד מאוד עמלני שלהם, נכנסים אל המקומות הכי קשים של הסכסוך הישראלי פלסטיני ושל הכיבוש, גם בירושלים וגם בשטחים. ואני מודה לכם על זה, שבעצם אתם מאפשרים להפנות את הזרקור גם אל תוך החברה הישראלית. כי אני חושבת שמה שמתבהר מהדברים שלך, זה שזה לא לוקסוס אינטלקטואלי. כלומר, זה לא, וזה גם לא עיסוק אגוצנטרי. האפשרות של הלאומנות המשיחית לשגשג ולפרוח, היא בדיוק בגלל הוואקום שנוצר בהיעדר אלטרנטיבה. המקומות שגם שלום עכשיו וגם ירמים וגם ימק שווה עובדים מאוד קשה כדי למפות ולהראות את המכניזם שמאפשר אותם, המקומות האלה משגשגים ועולים ופורחים כאתרים תיירותיים, כהתנחלויות, מכיוון שהם עונים על כנראה מענה מאוד מאוד, על מענה על צורך מאוד עמוק, לא רק של הנערים עם הליבידו, אלא של הרבה אנשים בחברה הישראלית, למה שהם מזהים כזהות יהודית.
ואני חוזרת שוב על הנקודה הזו שנדמה לי שהיא אולי במוקד הטרגדיה. אם מי שבעצם מנסח את הזהות היהודית כחיבור בין משיחיות לבין לאומנות, יש לו אחיזה כל כך חזקה בחברה הישראלית, ברור שהמשחק כמעט מכור. ולכן אני רוצה להתעכב איתך עוד רגע על השאלה של האלטרנטיבה. כלומר, אתה דיברת על אפשרות של ירושלים, ירושלים כמוקד של שיח דתי מוסלמי יהודי. דיברת על האפשרות של ירושלים כמקום של יוזמות אופטימיות. מגילת איכה מסתיימת במילים, השיבנו השם אליך ונשוב וחדש ימינו כקדם. אני אשמח אם תוכל לסרטט לנו איזושהי אלטרנטיבה, או להרחיב את האלטרנטיבה כשכבר סימנת עוד הלאה, ולהגיד לנו איך אתה רואה באמת את החיים כאן בירושלים, כשבעצם אנחנו עיר ישראלית, בריבונות ישראלית עם 40% פלסטינים, כששני הצדדים רואים את המקומות הקדושים כבסיס ה... או במרכז הזהות שלהם, אז תרחיב לנו קצת את התמונה שכבר התחלת לתאר. תודה. קודם כל, אני אמרתי דברים של, עם הרבה כאב, אבל אני לא פסימי. אני לא, באמת, אני, קודם כל זה סתם בושה בפני אבותינו שעכשיו נרים ידיים, כאילו, הם ילעגו לנו, כאילו מה... אז אני חושב שיש עוד הרבה מה לעשות ויש הרבה רצון טוב. ואת הזכרת את עיר עמים ואחרים, ויש הרבה אנשים עם רצון טוב. אני חושב ששינוי מתחיל ביחס של, במתן כבוד. מתן כבוד לחברות השונות, לתרבויות השונות, לעולמות השונים שנמצאים פה בירושלים. כבוד, לכבד אותה. וגם, באופן העמוק, זה לתת לכולם את ההרגשה הנכונה שעולמנו כירושלמים היה חסר אם הם לא היו שם. שהפסיפס הזה... אני שואל את עצמי הרבה פעמים, איך הופכים ריבוי כל כך רדיקלי כמו בירושלים? ירושלים זה באמת דייברסיטי, לא דייברסיטי כמו ב-Ivy League University, ששם בערך כולם חושבים את הדבר, ודייברסיטי זה דייברסיטי אתני או משהו אחר. לא, אני מדבר, בירושלים כל קילומטר שאתה עובר, אתה עובר צורת חיים. עכשיו, השאלה הגדולה זה איך אתה הופך ריבוי כזה מאיום לאפשרות. זה האתגר, אגב, זה גם מה שהופך את המקום לכל כך מעניין, כל כך עשיר. וזה מתחיל בכמה דברים. זה מתחיל קודם כל בזה שמתייחסים בכבוד לכל קהילה. ושלא נותנים את ההרגשה שזה משחק סכום אפס, כמו קו הרקיע של ירושלים שאתה אומר, כן, מי שולט פה בגובה של קו הרקיע בעיר העתיקה? שזה או אתם או אנחנו. לא. שיש פה במקום... מעולם לא אמר אדם בירושלים, צר לי המקום. ככה יש... צריך לחדש את הרעיון הזה. זה רעיון יפה. יש מספיק רווח לתת את תחושת הכבוד לכל קהילה, וגם המעמד השוויוני של הקהילות. יש בירושלים יש מקום אחד שבו זה מתרחש בצורה מאוד יפה ומעניינת, זה בחדרי מיון. אתה מגיע לחדרי מיון ואתה אומר, וואו, שם נמצא האוטופיה הירושלמית. כל ירושלים מצטברת שם באיזה מין דו קיום נפלא, כשאגב כבר אין, בגלל השינוי באוכלוסייה של הרופאים והאחים והאחיות וכו' וכו', זה גם לא מעמדי. ואתה אומר, בוא נרחיב את המודל הזה
של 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 המקום. מה מתרחב שם? יש הדבר הזה שמכבדים קהילות, שלא יוצרים מאבק על דונמים, על שליטה, שנותנים לקהילות הרגשה שכאן הם יסגסגו ויפרחו קהילה בצד קהילה. יש לנו עבודה, ויש לנו עבודה מאוד יפה, ואני חושב, אני באמת מאמין שהרבה ישראלים, הרבה יהודים, הרבה מוסלמים, גם נוצרים, שותפים לעניין הזה. ואחת השאלות, אגב, זו שאלה מאוד מעניינת, איך הם לא נותנים לצדדים הקיצוניים להכתיב את סדר היום? כי זה מאוד קל. מאוד קל לעשות את זה. ובשביל זה צריך, כן, הנה רעיון מכאן, לייצר יום ירושלים המוני אלטרנטיבי, לא בכיכר רבין, בירושלים. משותף. אז כן, אני לא פסימי, אני חושב שיש, באמת, קשה להיות בירושלים בלי להיות גם עם תקוות. זה עיר של תקווה, וצריך לזכור שחזון אחרית הימים היהודי, אתה שואל את עצמך, במה הוא ייבחן? זה מעניין. בכל אופן, זה כן תרומה של היהדות לאוטופיה העולמית, בהפסקת המלחמה. לא יכולה להיות משיחיות שהיא בנויה על העמקת מלחמה. כן. לא יישא גוי אל גול חרב. ואנחנו צריכים, אם אני שואל את עצמי, על מה אבלים, על מה אבלות בתשעה באב, על זה שעם כל התחייה הלאומית שלנו, שהיא הישג אדיר, היסטורי אדיר, שהוציא אותנו מאיזה חרפה של גלות, שלא הגענו אנחנו חיים על חרבנו. ואנחנו חיים על חרבנו גם, ושקיומנו תלוי באלימות. ושמצב מתוקן זה חברה שלא נשענת על חרבה, ושלא רואה את העתיד שלה, שצופה באופן אקטיבי, פעיל, לאופקים אחרים של חיים משותפים. וזה, אני יודע, זה מילים גבוהות, אבל הן חשובות בהקשר שלנו, ביום הזה, בשעות האלה. טוב, תודה רבה שהרחבת לנו גם את תמונת היגון של הימים האלה, אבל גם את התמונה של החזון האפשרי, ואני חושבת שנפתח את זה לשאלות מהקהל. סליחה, אני פה גורר כל מיני חוטים איתי. סליחה, אוקיי. כן, בבקשה. אמרתי שאני מסכימה לגמרי עם כל שנאמר, למעט האופטימיות לגבי יום ירושלים אלטרנטיבי, כי אני זוכרת איך זה לעמוד שם בהפגנה מול הארונים, עשרות אלפי אנשים שזורקים בקבוקים מים, וזה מאוד מאוד כואב. אם זה פוגע, אז אני לא רואה את החזון, אבל אני מדברת ממקום של חילוניות, וקדושה בשבילי זה מטאפורה. מה שחסר לי להבין, וחיפשתי את זה כל הזמן ולא מצאתי, הייתי שמחה אם אתה יכול לתת לי את זה, זה התפיסה שלך למה זה ציונות דתית. כלומר, החיבור הזה של הציונות והאמונה, היהדות הציונית. כי זה המקום שלטעמי וכנראה לטעמך השתבש, החיבור. ברגע שהחיבור של היהדות עם הציונות החליט שצריך להשיב עטרה ככדר ולהפוך את הארץ לקדושה, את המקום לקדוש,
אז יצא השד מהבקבוק והתחיל הטירוף. השאלה אם יש לזה אלטרנטיבה, כי נדמה לי שמה שאנשים שרוצים להיות גם יהודים וגם ציונים מחפשים, זה איזושהי יהדות שהיא לא גלותית. והיהדות של סבתא שלך, שהנה יש לי את ארון הספרים בבית ואני לא צריכה, לא את הר הבית ולא שום דבר אחר, זה נתפס כיהדות של 2000 השנה שבהם סבלנו, כמו שאתה אומר, שהיינו במצב ירוד ומרוד וכן הלאה, ועכשיו אנחנו לא. אז איך היהדות צריכה להתכונן מחדש בהוויה ציונית, בלי לגלוש לדבר הזה שצריך להפוך את הדבר האמיתי ולא אמיתי ולחלל את הקודש מתוך איזה נהיית לב לשלוט בדבר הבלתי ניתן לשליטה? זה חסר לי. נאסוף שלוש שאלות? אוקיי, אז נאסוף שלוש שאלות. סליחה, קודם כל תודה רבה. זה מאוד מעניין, אבל אני חושב שאנחנו צריכים אנשים, בכל בעולם, בין הרבנים הראשיים, כמו שהיו פעם, גדולי התורה, שמסוגלים לנהל את השיח הזה בין קהל גדול יותר של מאמינים שאומר שאפשר לעשות את הדברים האלה. היום זה כבר לא קיים, היום כבר לא אומרים שאסור לעלות להר הבית, שזה מקום קדוש. היום בצבא, מי שיש את הרבנים של הצבא, מחנכים את כל אנשי הצבא לדברים איומים ביותר, וגורמים לשנאה בעם הערבי גם כן, וגורמים לכך שכל העניין של קדושת הר הבית זה הדבר הגדול ביותר, ושארץ ישראל כולם לעם ישראל. אז כל האנשים שעומדים בראש המערכת, גם הצבאית וגם הלאומית וגם הדתית, לא עושים את כל מה שאתה אומר, שזה נורא יפה ושזה נורא חשוב, ושאפשר ואי אפשר ואי אפשר. אני חושב שצריך שבאמת... השאלה, איך אפשר ליצור מצב שאותם רבנים שעומדים בראש הרבנות ואותם אנשים שעומדים בראש הפוליטיקה יעשו את כל מה שאתה אומר? אני לא רואה את הדבר הזה. הייתי רוצה לחזור לפתיחה של פרופסור הולט, לשאול על ההגדרה של קדושה, שהייתה מאוד מעניינת, וצריך לחשוב עליה, שקדושה זה סוג של אנטיתזה לריבונות. אז מה עושים עם אלו שאומרים, זאת אומרת, אני רוצה לנסח את זה נכון. ברגע שהקמנו את המדינה ואנחנו ריבונים עליה, מה זה עושה לקדושה של ארץ ישראל? אני אגיד את זה באנגלית, זה אורי קליר. If קדושה is the antithesis of ריבונות, then what do you do with what everyone says about ארץ ישראל being automatically קדוש? You can't deflect it if we, so to speak, are now ריבון על זה. Okay. שאלה מכיוון הפוך של נורית, אבל הוא דומה. אני גדלתי כמוך על הכמיהה וכל התפילה רבויה בעבודת המקדש ושמקמהים לזה, ולכאורה הנה הגענו. עכשיו אני שותפה להרגשה שזה לא צריך לבוא ולהשפיל את השני. אז איך אתה מסביר את זה?
טוב, תודה, אלה שאלות באמת מאוד עמוקות, חלק מהן הזמנה לעוד ערב, אבל אני אתחיל בשאלה של קדושה וריבונות וריבונות על ארץ ישראל. אגב זה... כי כשמסתכלים על המסורת המקראית, רבנית, על ארץ ישראל, הבעלות על ארץ ישראל היא תמיד מותנית. והמושג של קדושה במה שקשור לריבונות, זה שהאופציה של גלות היא תמיד שם. היא לא קניין מוחלט. ושהיכולת שלנו, אני מדבר מנקודת השקפה דתית, זה קצת שיחה עם אורית, היכולת שלנו להיות במקום הזה, להיות פה ריבונים, היא מותנית באופי הקהילה שאותה נייצר. במובן הזה, יש מובן שאנחנו גרים ותושבים במקום הזה. כי גרים ותושבים אתם, כי לי כל הארץ, ואין בעלות מוחלטת על המקום. אם רוצים להגיד שהמקום הוא קדוש, שיש דרגות שונות של קדושה, אי אפשר לטעון לבעלות מוחלטת, והזכות הקיום שלנו כאן כחברה, אגב זה גם נכון לא רק מנקודת השקפה דתית, אני חושב שזה נכון מנקודת השקפה כללית, היא מותנית באיכות החברה שאותה ניצור. זה המובן המאוד עמוק של וכו'. ומה שיחזקאל אומר, יחזקאל אומר כלפי קבוצות מסוימות, אמרו, לנו ניתנה הארץ למורשה, לא יקרה פה כלום, היכל השם, היכל השם. לא. עכשיו, זה כן רעיון עמוק של תנועה היסטורית שביחס שלה אל המקום, אגב, היא לא נולדה מהאדמה של המקום, היחס שלה אל המקום הוא מותנה. את שואלת אותי, מה המובן של קדושת הארץ? זה המובן העמוק ביותר של קדושת הארץ. ולהגיד, כן, הקיום שלנו פה כחברה, ההמשכיות שלנו כאן, היא פונקציה של האיכות המוסרית, הקיומית, החברתית שלנו כחברה. גם מה שירמיהו אמר להם, לא תשחררו עבדים, לא יהיה לכם פה מקום. והם אמרו לו, לא, היכל השם, לנו ניתנה הארץ למורשה, זה שלנו, שלנו. וזה, עכשיו, זה גם עניין, עכשיו תשמעו, אני נשאלתי שאלות על, אני לא יכול לפתור עכשיו את הבעיה של, אני באתי להציג מנקודת מבטי, איך אני רואה את הדברים. אתה שואל אותי מה עושים עם הרבנים הצבאיים? אני לא יכול לענות על שאלה כזאת. אני יכול להציב בתחום שלי כאדם, זה להגיד, להציב תמונת עולם חלופית ולהגיד לעצמי ולחברה, אם יש לנו מספיק אנרגיה פנימית, רוחנית, פוליטית, אנושית, להעמיד חלופה. אם לא נעשה אותה, עם זה נצטרך לחיות. עכשיו, אפרופו אופטימיות, אני מסרב להיות גולה בארצי. אני, אגב, כשאני שומע תלמידים שלי או אחרים, אנשים צעירים בעיקר, שמדברים בשפה של ייאוש, והפוזיציה שלהם, החברתית-פוליטית, היא להיות סופר-אגו של המקום. דהיינו לשפוט את זה ולשפוט את זה ולשפוט את זה ולשפוט את זה. גם אנושית זה לא דבר שהוא במיוחד כובש, וזה גם, בסופו של דבר, קנייה שמגשימה את עצמה.
אני עוד לא בשלב הזה, למרות שאני כבר די מבוגר בחיים. אני לא בשלב הזה. והתשובה לשאלה הזאת זה, האם תקום פה חלופה אמיתית, אמיתית, עם האנרגיות העמוקות, ולא 10 אנשים, 20 אנשים שעושים חלופה ליום ירושלים וחוטפים. אני מדבר על, סתם כרעיון, אולי זה לא רעיון טוב, חלופה אמיתית. אני מנסה לתרום לה משהו שאולי אני יכול לתרום לה, אולי לא. אני מנסה לתרום לה מילים. יש לה מילה כוח, אני עדיין מאמין בכוח של המילה. עכשיו, אני לא חושב שהבעיה שלנו היא התערובת של ציונות ודת. אני לא חושב שזאת הבעיה שלנו. אגב, הציונות עשתה כל מיני דברים גם בלי דת. אני חושב שהבעיה שלנו היא המאבק גם על עתיד הציונות ועתיד החברה הזאת וגם על עתיד היהדות. ובשבילי להיות יהודי פה, עכשיו אני מדבר על השכנועים הדתיים שלי, זה קודם כל לכבד כל אדם באשר הוא אדם. זה קודם כל רגישות אמיתית למיעוט, בגלל הזיכרון ההיסטורי שלי. זה קודם כל אחריות לפיקוח נפש. אלה ערכים יהודיים. עכשיו תגיד לי, לא, לא, זה הכל מילים יפות. למה לזהות אותנטיות עם ברוטליות? אני לא רוצה לזהות אותנטיות עם ברוטליות. אני, כל מה שאני אומר את זה, זה לא בגלל, לא למרות שאני דתי, אלא בגלל שאני דתי. ואגב, זה לא כך שאני פה יושב וממציא איזה משהו. אני נשען פה על מסורת מאוד עמוקה של רגישות, של יהודיות. ולכן אני לא חושב שהבעיה פה היא הצירוף של ציונות ודת. אני חושב שיש לנו עיוות של המשמעות של הקיום הלאומי שלנו כאן, עיוות או מאבק על המשמעות של המסורת היהודית שלנו, ושהמלחמה שלנו, בין היתר, מתקיימת פה מלחמת תרבות, על איזה סוג של יהודיות, מי אנחנו כיהודים? אגב, זה לא רק דתיים, מי אנחנו כיהודים? וגילה, שאת שואלת אותי, אז מה החזון? מה החזון? כן, מה הכמיהה? מה זה, נכון יהיה ארבע את השם באותם ימים, מה הכמיהה? מה הכמיהה? אז אני חייב להגיד שהכמיהה שלי היא לא זריקת דמים על גבי המזבח, זה בסדר. אגב, גם הרב קוק אמר שלעתיד לבוא, הקריבו שם רק מנחות. יש לי כמיהות. ואני חושב שהיסוד של הכמיהה, במיוחד בירושלים, הוא מאוד עמוק. למה זה הר הבית? בשבילי הר הבית, אם הייתי רוצה לדעת, זה המקום המשותף לעבודת השם של עובדי האל. ולא של אנשים שמה שהפנטזיה שלהם זה להביא לסיטואציה אלימה שתרחיב שפיכות דמים. אז בשבילי, אנחנו באנו פה בהקשר של תשעה באב, בהקשר של יום, אנחנו חיים במעגל שנה, נרצה או לא נרצה, במעגל שנה עמוס ברבדים של משמעויות יהודיות. ואנחנו מנסים, כדרכם של יהודים, לצקת איזשהו תוכן עמוק לרגע הזה,
שאני חושב שזה המשמעות של ההתכנסות הזאת. ואני מקווה שמשהו, משהו תרמתי לאפשרות של של ההבנה של היום, של המקום, וכמובן סופר תודה לכולם שבאו וסבלו את הדברים שאמרתי. תודה רבה. תודה רבה פרופסור אלברטל על דברים מאתגרים ומעוררי השראה, ותודה רבה לכל מי שבא, תודה רבה לעיר עמים, לשלום עכשיו ולעמק שווה על ארגון הערב הזה. מה אומרים לפני תשעה באב? שיהיה צום קל. צום קל. תודה לכולם, ערב טוב.